שוב, אין הבעת מקום, ויש, גם בבסיס הנתונים שלנו, אפשר לכתוב בנתונים, דף לכל שיר, לכל מסמך, אין בעיה, ולהעלות כל מסמך, השאלה היא כמה מניעו בערך עצמו, זה שוב שאלה באורך הערך, אבל מכל ערך יש הפנייה לכל התמונות, זאת אומרת, יהיה הפנייה לכל המסמכים. יש פלים, שזה עולה. עכשיו, מה בוחרים? זה כבר תלוי במתנדבים. זאת אומרת, מה שלכם נראה יותר חשוב, וזה אפשר לשים בערך. אתם שוב, הגוף בא לעיר המקצועית. תרשה לי ל...